אני לא מאמינה שהייתי הבן אדם הכי פעיל בעולם, ואני מרגישה שוב כמו סמרטוט. אני מרגישה שהגוף שלי הוא נס, אולי אני קצת אפקיע עכשיו, אבל זה ממש כאב לי. להקטין את כל החוויה הזאת שעברתי בשנה האחרונה, מפריע לי, ואני לא רוצה להיות שם. לא הייתה פעולה שעשיתי שלא נגמרה בבכי. מהפחד שאני אבטל אימון אחד, זהו, אני יוצאת מהלופ, אני לא אתאמן יותר בחיים. אין לי שריר אחד בגוף. כאב לי בגוף כמו שלא כאב לי בחיים. וואי, יש לי ממש בטן מלאה על זה. הגוף שלי בוגד בי. אנחנו לא מעריכות את זה מספיק, כשאת קם בבוקר ולא כואב לך כלום. בסוף תמיד לאנשים מה להגיד. אופרי רבני, אחת הבלוגריות המובילות בארץ. לאחרונה היא ילדה את הבן השני שלה, ובשיחה של היום ניסיתי להבין ממנה איך היא לא לוקחת חלק במשחק הזה של לחזור לעצמי אחרי לידה, במיוחד כמי שחיה במדיה ומול מצלמה. איך היא מצליחה לאהוב את עצמה באמת ולא לקחת את הגוף שלה כמובן מאליו. ההסתכלות של אופרי על המציאות היא כל כך בוגרת וכל כך מעניינת, אני יודעת שאני לקחתי מהשיחה שלנו היום המון, ואני בטוחה שגם אתם. אז בלי עיכובים נוספים, אני יוב, וזה הפודקאסט של אסו. Live active, stay unique. בואו נתחיל. כשאני נכנסת ביום ראשון לסטורי שלך, אני יודעת שאני אראה תמונה שלך בבגדי ספורט עם הכיתוב, מי שמתאמנת ביום ראשון, מתאמנת כל השבוע. וזה כבר הרבה מעבר להרגל. זה ממש הפך לחלק מהאישיות שלך וחלק מה שמאפיין אותך. נכון. תספרי לי על התקופה הזאת אחרי הלידה, שאת לא יכולה להתאמן. אוקיי, על הלידה הזאת? או איך זה התחיל? מה שתרצי. אוקיי. אז בעצם אחרי הלידה של ליאו, שהסתיימה בניתוח קיסרי חירום, שמי שלא יודעת בניתוח קיסרי, בין אם זה חירום ובין אם לא, חותכים שרירים שלמים בבטן. בכלליות בהיריון עם ליאו לא הייתי מאוד פעילה גופנית, באיזשהו שלב זה היה לי גדול מדי, והפסקתי להתאמן, בשלב די מוקדם אני חושבת, קצת אחרי הבדיקת מי שפיר, זה באזור השבוע 22, וזה באמצע ההיריון. פיזית הרגשת שאת לא יכולה להתאמן, או כן, כזה נפשית? כן, כאילו, התחלנו כזה לחפש דירה, בדיוק עברנו, והכל כזה היה too much, גם להבין שאני פתאום בהיריון, הכל היה גדול עליי בכמה מידות. אז הפסקתי להתאמן, ובעצם לאחר הניתוח והמשכב לידה, פתאום הבנתי, הייתי פשוט הרגשתי כמו מר גמיש. הרגשתי כמו עלה נידף ברוח, כאילו מרוב שלא היה לי טיפה של שריר בגוף. ואמרתי, אני עכשיו עושה את כל מה שאני צריכה לעשות, בשביל למצוא גם מסגרת שאני אהנה בה להתאמן, וגם בשביל שאני אצליח להתמיד באימונים, ושאני אוכל לחזק את הגוף שלי שוב, כאילו אני בת 28, אין מצב שככה זה מרגיש, זה לא יכול להיות. גם יש לך תינוק קטן לטפל בו. נכון. הוא לא הולך ונהיה קל יותר. לא, הוא ממש, ובטח לא שהוא נולד 4-400. הוא לא הולך ונהיה קל יותר. וזה באמת מה שעשיתי, ואני זוכרת שגם הבן זוג שלי, בעלי, מתן, או בולי, למי שמכירה אותנו. בולי כמובן, בולי לך ובולי לכולנו. אמר לי שגם אם אני צריכה להזמין סט בגדים חדש כל שבוע, בשביל שזה ייתן לי מוטיבציה להתאמן, שאני אעשה את זה, הוא עד היום מתחרט על המשפט הזה. אתה חושב שהוא מתחרט, כן. חד משמעית מתחרט על המשפט הזה. וזה באמת מה שעשיתי, ואני זוכרת שניסיתי מלא מלא מסגרות של אימונים, ניסיתי מאמנת פרטית, וניסיתי סטודיו כזה וסטודיו כזה ופילאטיס, וניסיתי כל דבר, לא נראה לי שיש אימון שקיים שלא ניסיתי, ניסיתי חדר כושר, הכל. בסוף הצלחתי למצוא משהו שעבד לי ממש טוב, ופשוט רצתי על זה, ואז חוץ מזה גם הוספתי את הימי ראשון, כי יש איזה משהו שכשלא מתאמנים, שמנסים לסגל איזשהו הרגל חדש, זה באמת לא חייב להיות אימון, זה יכול להיות כל דבר. יש מין פחד כזה, או לפחות לי היה מין פחד כזה, אני לא יודעת למה אני מדברת בלשון רבים, אבל לי היה פחד שפעם אחת אני אשבור את זה, וזהו. וזה עבוד לנצח. וזה עבוד לנצח, בדיוק. אז באמת חיפשתי כל הזמן את הדברים האלה שיעזרו לי להחזיק את זה. יעזרו כן, לי... נקודות ציון בדרך. אם עשיתי את זה, אז אני בסדר. בדיוק. אני על המסלול, אני בדרך כן, הנכונה. ממש. וגם תקופה מאוד ארוכה היה לי מאוד קשה לבטל אימון. לא היה מצב שאני אבטל אימון. מהפחד שאני אבטל אימון אחד, זהו, אני יוצאת מהלופ, אני לא אתאמן יותר בחיים. לקח לי הרבה זמן ללמוד שאני יכולה לסמוך על עצמי, וגם אם אני מבטלת אימון אחד, אני צ'יק צ'ק חוזרת לשגרה, כאילו זה כזה. אז האימונים בימי ראשון, זה בכלל לא אימונים, זה לא אימוני כוח, אני תמיד עושה משהו אחר בימי ראשון, זה משהו שהוא שלי לבד. וזה באמת נולד מתוך הצורך שתהיה איזושהי מסגרת. שתהיה לי מסגרת שאני יודע שעשיתי את זה, אני על המסלול. אני שם, אני כאילו... והפכת להיות בן אדם מאוד פעיל. זאת אומרת, זה לא שאת מתאמנת ביום ראשון, זאת אומרת, אני עשיתי את שלי לשבוע. את עושה את האימון ביום ראשון כדי להמשיך נכון. בהמשך את כל השבוע.
מה קורה כשאת לא יכולה להתאמן? האם את עדיין מרגישה את החרדה הזאת של אני לא יכולה להתאמן עכשיו כי אני בהיריון מתקדם, או כי אני ממש אחרי ניתוח קיסרי? האם אני מפחדת על על העתיד שלי כבן אדם פעיל וחזק? וואי, זו שאלה ממש טובה. אני אני לא חושבת שאני מפחדת. אני כן במקום ש אני סומכת על עצמי שגם אם אני עושה הפסקה, אני יודעת לחזור לזה. אני כן זוכרת שבמהלך ההיריון עכשיו, ילדתי לפני חודשיים וחצי, במהלך ההיריון זה כבר, היו שלבים שזה כבר היה קשה מאוד להתאמן, אבל כן עשיתי, גם אם ירדתי מאוד מאוד במשקלים ובחזרות ולפעמים כאילו היה נדמה שאני הולכת, מזיזה משקולת מצד לצד וחוזרת, כן עשיתי את זה, כי, שוב, כי זה נתן לי את המסגרת, זה נתן לי את השגרה, ובאיזשהו שלב בשבוע 36 אני חושבת, או 35, לא בדיוק זוכרת, המאמנת שלי טסה לשבועיים וחצי בתאילנד. ביזיון. ממש חוצפה. אמרתי לעצמי, אוקיי, אני חושבת שאני בשלב שאני יכולה להפסיק, גם נהיה לי מאוד מאוד כבד כבר, אני יכולה להפסיק ואני אחזור לזה כשאני אחזור. ואני זוכרת שאחרי הניתוח הקיסרי, גם עכשיו ילדתי בניתוח קיסרי, אמנם זה היה אלקטיבי, אבל עדיין. וואו. כאב לי בגוף כמו שלא כאב לי בחיים, ואני זוכרת שאני פשוט אמרתי למתן, אני לא מאמינה שהייתי הבן אדם הכי פעיל בעולם, ואני מרגישה שוב כמו הסמרטוט, כאילו, אני חשבתי שזה ייתן לי איזשהו פור. לקחת הפסקה כאילו נורא קצרה, מהרגע שהפסקת להתאמן לגמרי ועד הלידה. כן. וכאילו יחסית קצר. נכון, זה קצר, אבל עדיין כאב לי מאוד, והרגשתי בהתחלה ששוב, שאין לי שירים, אני לא יכולה לשבת, אני לא יכולה להתרומם, כאילו אי אפשר, אם אני, האמת שעד עכשיו, אם אני שוכבת לגמרי, אני לא יכולה להתרומם פשוט ככה. זה אני צריך להיות מהצד. זה צריך להיות מהצד, או שאני לפעמים מרימה את הרגל ואני נעזרת בה בשביל לקום, זה נשמע זוי, אבל זאת האמת. אבל כן היה איזשהו שלב שאחרי ההחלמה הראשונית שעברתי אותו, שהגוף הרגיש, שוב, אני לא אגיד לך שהוא הרגיש חזק כמו בשיא האימונים שלי, אבל זה לא היה כמו אחרי ליאו, כאילו זה לא היה כמו אחרי הלידה הראשונה, זה היה הרבה יותר, פתאום כאילו הוא הרגיש אסוף כזה, לא יודעת, לא מצאת בדיוק את המילה המדויקת, אבל הרגשתי פחות חלשלושה. והאמת שהרופא אישר לי להתאמן חודש אחרי בערך, הוא אמר לי שזה מבחינה ממש המינימום של המינימום. ממש חודש. המינימום של המינימום, ואמרתי לעצמי, לא, כאילו, אני, הכל טוב, לא יקרה שום דבר אם אני אקח עוד רגע, אני לא מרגישה עדיין מספיק כאילו במקום שלי בשביל לחזור להתאמן, ורק אני חושבת אחרי כזה השמונה שבועות באמת חזרתי. אני אספח משהו על עצמי. אני מדי פעם, כל איזה כמה חודשים, נמאס לי מימוני כוח. נמאס לי, אין לי סבלנות, זה מעצבן אותי, לא בא לי להרים, בא לי לעשות משהו אחר, בא לי לעשות הליכות, בא לי לעשות פילאטיס, לא יודעת, זה פשוט יורד לי כל החשק לעשות אימוני כוח, ובתקופות האלה אני מרגישה שאני מאבדת את עצמי כבן אדם, אני חווה איזה מיני משבר זהות של כאילו, זה מה שאני עושה, זה מה שאני עושה בעבודה, זה מה שאני עושה ברשת, זה מי שאני, ואני חווה איזה מיני משבר זהות של אם אני לא עושה אימוני כוח, אז מי אני ומה אני. זה משהו שהרגשת כבן אדם סופר פעיל וסופר עצמאי וסופר חזק, זה משהו שאת מרגישה אחרי לידה, שאת אומרת, אני לא יכולה להתיישב אפילו לבד. בהתחלה כן, בהתחלה בהחלט הרגשתי את זה. ממש כאילו, אמרתי, איך זה הגיוני? כאילו, הגוף שלי בוגד בי. כאילו, גם האמת שאני לא ציפיתי שאחרי ניתוח, מסתבר שזה ידוע שקיסרי שני הוא החלמה שלו הרבה יותר קשה. כולם אמרו לי בבית חולים, האחיות, אמרו לי, כן, זה ידוע, הניתוח השני הוא כואב יותר. ידוע למי? כן, בדיוק. ובגלל שכל הזמן היה לי בראש שהניתוח עצמו שהוא יהיה קל יותר, בכלל לא חשבתי על החלק של ההחלמה. אז זה היה לי חתיכת כפה. כאילו אמרתי, מה? אני ממש זוכר, לא הייתה פעולה שעשיתי שלא נגמרה בבכי. ברמה וואו. כזאת. זה היה ממש, הייתי צריכה לקום, זה היה בכי קורא לב, הייתי צריכה להתיישב, זה היה בכי. הכל היה פשוט כל כך כל כך כאב לי, ואני חושבת שזה גם הפך אותי קצת להיות חרדתית כזה על הבריאות שלי עכשיו. אני באמת, אני גם דיברתי על זה בסטורי, אני פשוט מרגישה שאין דבר יותר חשוב מזה שאנחנו נרגיש, שהגוף שלנו ירגיש בריא שלא יחב לנו. אנחנו לא מעריכות את זה מספיק, כשאת קם בבוקר ולא כואב לך כלום, זה עולם. כמו שאת קמה מהכיסא. ושאת קמה מהכיסא. פשוט תקום מהכיסא, פשוט נופל לך משהו ואת יכולה להתכופף להרים אותו, זה בול, זה ממש ככה. את לא יודעת שזה נחשב, את לא יודעת שזה חשוב, עד שזה לא נפגע ממש. ומה את אומרת לעצמך ברגע הזה? שאת אומרת, למה כל דבר שאני עושה כואב לי?
אני פשוט ממש בוכה, ממש בוכה, ומרגישה שכאילו, הרגשתי כאילו זהו, אני, אין, הלך, אני לא צריך לי, אני לא צריך להתאמן יותר, ואני זוכרת שפשוט בולי כל הזמן, אני אומר לי, כל בסדר, אני מבטיח לך שהכל יחזור, כאילו, את צריכה לעבור את התקופה הזאת, וכל יום שעובר יהיה יותר טוב, תראי. גם זה וגם זה שלקחתי משככי כאבים באיזשהו שלב, כאילו ביומיים הראשונים כזה ניסיתי להיות חזקה, אחרי הלידה עם ליאור אפילו לא הייתי צריכה זריקת וולטרן, ופה זריקות וולטרן לא עזרו לי, נתנו לי כאילו משככי כאבים של סוסים. נשמע חוויה כיפית. ממש. ואז באיזשהו שלב פשוט הפסקתי לנסות להיות חזקה, הייתי משככי כאבים מסביב על השעון, ופשוט אמרתי אוקיי, שנייה, בוא נתרכז רגע בזה, ובאמת, כאילו, נתרכז בזה שכל יום שעובר יהיה יותר טוב. ואז, כאילו, יש איזשהו שלב שכאילו, שמתי את זה כזה על מיוט, את כל המחשבות, את כל הדאגות מזה, את כל הזה, ופתאום כזה, אחרי שלושה שבועות, את פתאום כזה אומרת, אוקיי, רגע, קצת יותר טוב עכשיו, באמת. ואז זה מתחיל, מתחיל כזה להירגע. מה את עושה בשלושה שבועות האלה? את עושה את המינימום של המינימום? אני לא עושה כלום. שני ילדים בבית. נכון, אבל אני קודם כל מאוד מאוד, הייתי מאוד מאוד עטופה, גם מתן היה בבית, וגם היינו תקופה אצל ההורים שלי. אני ממש עושה את המינימום של המינימום. כן ממליצים מאוד ללכת הרבה אחרי קיסרי, אז השתדלתי ללכת, אבל בגדול לא עשיתי כמעט, לא עשיתי הרבה. תספרי לי על האימון הראשון שלך. מה שאת מגדירה אימון, אחרי הלידה השנייה. אז האימון הראשון, מה שאני מגדירה, כאילו לצאת להסתובב יצאתי עם העגלה, אני זוכרת את הפעם הראשונה שהלכתי כזה לבד, זה היה כזה, לא הלכתי כזה רחוק, אבל הייתי מאוד גאה בעצמי. אבל את האימון כוח הראשון שעשיתי אצל המאמנת, אחרי שבעצם אני הרשיתי לעצמי לחזור להתאמן, כי באמת כמו שאמרתי, הרופא נתן לי את האישור לפני, אני זוכרת שהתחלנו במשקלים מאוד מאוד נמוכים וזה, אבל התחושת גאווה שהייתה לי בעצמי אחרי זה, אימאלה, כאילו, לא עשיתי הרבה והרגשתי שאני יכולה לכבוש את העולם ברמה כזאת. איזה מטורף. ממש. הייתי בכל כך הכרת תודה על הגוף שלי ועל זה שהצלחתי לעשות את זה, וזה לא הרגיש כזה נורא, כאילו זה... באמת הרגשתי פתאום שהגוף מתחיל להיזכר שהוא חזק, שיש לו את הכוחות לזה, וזו הייתה הרגשה מדהימה, באמת. ועדיין כל יום האמת שאני מסיימת אימון, אני אומרת וואו, כאילו זה לא מובן מאליו. אז דווקא האימון הראשון, האימון חזרה הראשון שלך, לא היה מתסכל או דווקא הוא היה מלא בתחושת גאווה והישגיות. ממש. את חושבת שאת מתאמנת היום מסיבות אחרות ממה שהתאמנת פעם? אני מתאמנת כי זה הפך להיות חלק מהשגרה שלי, וזה הפך להיות חלק מהבן אדם שאני דווקא שמעתי איזה פודקאסט על זה, על הרגלים, ועל זה שיש כזה הבדל בין זה שאתה מחליט שזה מי שאתה, לבין מה שאתה רוצה להיות. כי אם אתה פשוט מחליט, אם אני פשוט מחליטה שזה מי שאני, זאת אומרת שאני בן אדם שמתאמן, אז אין לי שאלה למה אני מתאמנת, או אם לקום להתאמן או לא לקום, זה פשוט מי שאני. אני פשוט, בדיוק כמו שאת מתחתכת שיניים בבוקר, אז... אני פשוט... כן, את בן אדם שמתאמן, אז את מתאמנת היום. ואם את תהי בן אדם שמתאמן, אז תהי מחר, תהי שבוע הבא, זה פחות... זה אין את השאלה של מתי אני אכניס אימון, אם אני אכניס אימון, אם אני אתאמן. לא, אני בן אדם שמתאמן, זה מה שאני עושה. חשוב לי להיות בריאה, חשוב לי שהגוף שלי יהיה חזק, חשוב לי שכאילו גם שנים קדימה, אני באמת במין הבנה כזאת, זה אולי נשמע קצת רוחניקי מעצבן כזה, אבל... אין דבר יותר חשוב, כלומר, יש בעצם שני דברים מאוד חשובים, אוקיי? יש את הנשמה שלנו שזה מאוד חשוב, ויש את הגוף הפיזי שמכיל אותה. אין לנו שום דבר חוץ מזה. הכל הבל אבלים. נכון. אז זה ממש... שום דבר שיש לך, שהוא מוחשי, הוא לא... הוא לא שווה, אם אני לא יכולה, אם אני לא יכולה לתפל את שני הדברים האלה. אז בגלל זה מאוד מאוד חשוב לי החוזק שלי, והבריאות שלי ולהיות במקום טוב. מעבר לזה שאני חושבת גם שאימונים בשבילי הפכו להיות סוג של, יש בזה משהו נורא מדיטטיבי בזמן האימון, שאת כולך בתוך זה ואת עכשיו רק מתרכזת בלעשות את התרגיל ולא חולפת לך עוד שוב מחשבה בראש. במיוחד בזמן סט ממש קשה, אין לך, את יכולה לנסות לחשוב על משהו אחר, אבל אין שום כלום. כן, אין שום כלום. לא יכול לעבור שום כלום. ואני חושבת שבשבילי בן אדם שחושב 99% מהזמן המוח שלי עובד,
זה כיף, כאילו זה ממש רגע של הפסקה ו... זאת אומרת, אין שום דבר ש... את לא מסתכלת על אימון כאיזה משימה או משהו שאת חייבת לעשות. את עושה את זה בשבילך. אני עושה את זה בשבילי ואני עושה את זה בכיף גדול. זה כיף לי, זה נעים לי, זה... זה מהמם. כן, זה קטע שהפכתי להיות בן אדם כזה, אבל כי לא הייתי כזאת כל החיים, ממש לא. אני אפילו את הבגרות, כמעט לא הייתה לי בגרות, כי לא רצתי את ה-2000 קילומטר שהיה צריך לרוץ בספורט. צניתי את זה. אני הלכתי את זה. אני הגשתי עבודה. אז זה לא מי שהייתי כל החיים, אבל כן, זה קטע. ברגע שאתה פשוט מחליט שזה מי שאתה, אז אתה פשוט יודע שהכל צריך להתכנס לזה. אז אני חושבת שהשיפט הזה בין אופרי התיכוניסטית שלא הולכת, היא לא תרוץ את ה-2000, לא משנה מה היא תעשה, הכל חוץ מזה, לבין אופרי שמתאמנת בשביל הגוף ובשביל הנפש ובשביל העתיד שלה, איפה זה קרה? זה קרה אחרי הלידה הראשונה? כן, אני חושבת שזה היה אחרי הלידה הראשונה, אחרי הלידה של ליאו, שפתאום אני זוכרת שבאמת זה הייתה קפה, כאילו... נשמע שכאילו נבהלת. כאילו הבנת שהגוף שלנו לא מובן מאליו, זה שאת יכולה לעשות דברים ולתפקד ולזוז בעולם, להתקיים בעולם. ממש, ועוד לא כאב לי כמו שכאב לי עכשיו, יחסית כאילו מבחינה פיזית, זה היה... לא יודעת, זה איכשהו עבר לידי, אבל אני זוכרת שכמה חודשים אחרי זה פתאום כזה אמרתי, יואו, אין לי שריר אחד בגוף. כאילו, הבטן שלי, אין שריר. אני כאילו זוכרת שנגיד לעשות פלנק, לא הייתי מצליחה, אני חושבת, כזה לסיים את ה-10 שניות, כאילו. פלנק זה קשה, האמת. זה סרגיל קשה. אבל זה שרירים שהם כאילו שרירי... את אומרת, כאילו אמור להיות לי איזה. כן, זה שרירים שלכולנו יש ברמה כזו או אחרת, אבל יש אותם, זה שרירי שיווי משקל. אז כאילו, זה לא שרירים שאת מאוד עובדת קשה בשבילם. מבינה למה התכוונת? כן, אבל ההיריון והלידה, במיוחד בקיסרי, הוא משמיד גם אם היה לך לפני. הוא משמיד הכל. הוא פשוט משמיד את זה לגמרי. הוא משמיד הכל, זה נורא קשה. חלק מאוד גדול מהעבודה שלך הוא לייצר תוכן, וזה אומר שאת רוב היום מול מצלמה. נכון. או מול מראה. נכון. או מצטלמת, או מצלמת. מה, איך זה עובד כשהגוף שלך כל הזמן משתנה? גם בהיריון וגם אחרי הלידה. מבחינתי, כאילו, עם ההרגשה שלי את מתכוונת? כן. אני כאילו לא חושבת שזה מעסיק אותי. אני כן, אולי בתקופה שעוד לא סיפרתי על ההיריון, יש תקופה כזאת, זו תקופה די ארוכה, של 3 חודשים שלא מספרים, אז אולי כן קצת יותר התעסקתי במה רואים ואיך רואים. באמת מתוך, האמת שאני כאילו הרגשתי בתקופה מאוד ארוכה, שאני, לא משנה מה אני עושה, ישר חושב שאני בהיריון. טוב, אבל זה בשנייה שאת מתחתנת. נכון, בדיוק. כל דבר, את כואב לך ראש, את בהיריון. את קצת עם בחילה, כואב לך ראש. ממש. לא בא לך לשתות, את בהיריון. כן. כאילו, אני זוכרת שהיו קודמים, טוב, מתי תספרי לנו שאת מצפה? כבר שמים לב, אני כזה, אבל אני לא מצפה, אני לא בהיריון. תספרו לי אתם. כן. אז באמת, חוץ מבתקופה הזאת שקצת אולי הייתי יותר עסוקה, אבל בכלליות גם הצטלמתי פחות באותה תקופה, כי לא כל כך היה לי חשק בכל הייתי כזה מאוד בהתכנסות ו... אין מה לעשות, ההורמונים, המצבי רוח, הכל כזה משתנה, ואני מאוד מאמינה בלא לכפות את הסיטואציה על עצמי, כאילו לא להכריח את עצמי אם אני לא רוצה. שזה מאוד קשה בעבודה מהסוג שלך. נכון, זה מאוד קשה, אבל כאילו... בגלל שבאיזשהו מקום מי שמצטלמת, כל מי שיוצר את תוכן והיא הפרונט של ה... באמת שזה, כן, זה גם ברוב בעלות העסקים ככה, אבל בעצם אנחנו המותג. נכון. ואני מאוד בן אדם של אנרגיות, ואני מאוד מאמינה שהדברים עוברים, כאילו אם אין החשק להצטלם ואין החשק זה עובר. אז אני כן מנסה מאוד להיות נאמנה למה שאני מרגישה, ואם לא בא לי אז אני עושה תקעת ו... ואת לא מרגישה שהשינויים בגוף השפיעו על העבודה שלך? לא מבחינה הורמונלית, מבחינת לא בא לי להצטלם ולא נעים לי. לא, אני זוכרת ש... כן, אני חושבת שאת הראשונה שאומרת לי דבר כזה. באמת? כן, אני דיברתי עם כמה נשים שרגילות לראות את עצמם בצורה מסוימת מול המצלמה, והם נורא קשה להם להכיל את השינוי הזה, שפתאום... את לא מצטלמת בדרך שאת רגילה להצטלם, ואת לא לובשת כל דבר שאת רוצה, כי אולי זה פחות מחמיא, וזה פחות יושב, וזה פחות נוח. ואני חושבת שאת הראשונה שאמרה לי, כאילו, לא.
וואי, אני כאילו אומרת, אולי אני צריכה לחשוב שוב על התשובה שלי, אבל אני מנסה רגע... לא, חזרתי, זה פשוט ממש מיוחד לשמוע את זה. תשמעי, קודם כל בהיריון, בסך הכל, כאילו היה לי מאוד קשה, ובטח אם אופרי שבהיריון שומעת עכשיו את השיחה הזאת, היא אומרת, טוב. היא לא מאמינה. כן, אבל סך הכל נהניתי להיות בהיריון, נהניתי מהתקופה הזאת של הבטן, נהניתי להתלבש, יש באמת דברים שלא יכולתי ללבוש, מאוד התגעגעתי ללבוש ג'ינסים, ביום יום אני בקושי לובשת ג'ינסים גם מלפני הריון, כן? אבל פתאום זה הדבר הכי שרציתי ללבוש, ולבשתי רוב הזמן שמלות וזה, אבל בסדר, כאילו זה מה שזה היה, וזה מה שהיה צריך להיות התקופה, אבל רוב הזמן הרגשתי טוב עם הנראות שלי, כאילו... ואחרי הלידה גם? אחרי הלידה אני זוכרת שממש אחרי הלידה, כשעברנו למלונית, זה היה הפעם הראשונה שהסתכלתי על עצמי במראה. אנחנו מדברות על הלידה הראשונה. הלידה השנייה. עכשיו, כאילו ממש לפני חודשיים וחצי, עברנו למלונית, נכנסתי להתקלח, פעם ראשונה שאני מסתכלת על עצמי במראה, ואני אומרת, מה זה? כאילו זה היה, לא יודעת, זה היה, לא זיהיתי את עצמי, כאילו אני, משהו שלא מדברים עליו בשום מקום, גם כל הריח גוף ממש משתנה. אני לא יודעת איך זה, אני לא יודעת למה זה. אני לא שמעתי את זה. כן, אף פעם לא מדברים על זה, ואני זוכרת ש... ועכשיו כאילו אמרתי את זה לאמא שלי, ואמרתי את זה כזה בשקט, והיא אמרה לי, וואי, אני ממש זוכרת את זה גם מהרעיונות שלי, ובשום מקום לא שמעתי שמדברים על זה. את אומרת חבל שהיא לא דיברה איתך. כן, ממש. וכאילו פשוט לא הבנתי, לא זיהיתי את מי שעומדת שם, לא את כל הכאבים שלה, לא את זה שהייתה הכי פעילה בעולם, ועכשיו היא לא מסוגלת לעמוד לבד, לא את הנראות שלה, לא את הבטן שלה, הייתה מאוד מאוד נפוחה וכואבת, והניתוח, הצלקת שם. כאילו אמרתי, וואו, מה זה? וצילמתי את התמונה הזאת, ואמרתי, כשאני אתחיל לשתף, אני אעלה אותה, ואני כאילו כן אנסה לנרמל את המקום הזה. ואני ידעתי שאולי ייקח לי זמן לחזור לעצמי, ושאני לא אראה מיד אחר כך אותו דבר, אבל זה קרה לי גם בלידה וכאילו בהיריון עם ליאו, ולקח לי זמן לחזור לעצמי, והצלחתי להיות יותר חזקה ממה שהייתי לפני זה. יש לי את הביטחון הזה שאני יכולה לחזור ולהתחזק, אז אני יודעת שגם אם זה ייקח עוד זמן, וגם אם זה ידרוש ממני עבודה אולי יותר קשה, זה יקרה בסוף. וכשאת מסתכלת במראה ואת אומרת, אני לא ממש מזהה את מי שעומדת מולי, את מצליחה להסתכל עליה ממקום שמלא בחמלה, או שאת אומרת לעצמך, אוי ואבוי, מה זה? מה זה הדבר הזה? לא, זה, אני מסתכלת ואולי אני קצת אפקיע עכשיו, אבל זה ממש כאב לי, כי אמרתי, וואו, כאילו, כמה עברתי, זה נורא קשה, זה נורא קשה להיות בהיריון, זה נורא קשה ללדת, בין אם זה לידה רגילה ובין אם זה ניתוח קיסרי, ונורא כאב לי על מה שכאילו על עצמי. הייתי מאוד, אני לא יודעת אם זה רחמים עצמיים, כי זה רחמים עצמיים נשמע קצת רע, אבל כאילו באמת כזה, אם אני הסתכלתי כזה מבחוץ, אמרתי, פאק, עברתי הרבה. זה מסע מטורף. זה מסע מטורף. זה מסע מטורף, ואז כשהוא נגמר, הוא לא נגמר אף פעם, כי עכשיו יש דרך חדשה, אבל כשהוא כאילו נגמר הקטע של הלידה עצמה, את מסתכלת ואת... כמו עם איזה עוד, זה עוד גבורה, זה עוד ניצחון, לא? שאת אחרי. עבור עצמי כן, אבל אני מרגישה שבגדול, כאילו בחברה שלנו, לא. אני חושבת ש... וואי, יש לי ממש בטן מלאה על זה, אבל אני חושבת ש... תוציא. אני חושבת שפשוט החברה שלנו כל כך רגילה לזרוק על אנשים, אני מקווה שאני לא אתאה במילים שלי, כאילו באיך שאני מתארת את זה, אבל פשוט החוויה שלי היא חוויה שלא לא מכבדים נשים בהיריון או אחרי לידה, לא נותנים מספיק מקום למה שהן עוברות, מסכמים את זה בהכל, הכי חשוב תינוק בריא ואימא בריאה. כן, שהוא בריא ואת בריאה. בדיוק, ואין בכלל מקום לחוויות שהן מעבר ל, אוקיי, פה נחתכתי וירד לי דם וכזה, אין מקום למעבר לזה. זה בא לידי ביטוי בזה ש... מגיע לנו רק שלושה וחצי חודשים, שזה בדיחה, אין בדיחה רעה כזאת כמו זה, וזה ממשיך בזה שבדיפולט לגברים, לעבוד במדינה, אין חופשת לידה בכלל, אין שום חופש, כאילו, כהגדרה, כחוק. כאילו לא נולדה לו ילדה, או ילד. כן, ממש. ולא שלא. ולא לדבר על זה בכלל שאוקיי, אחרי ניתוח קיסרי, אי אפשר לעשות כלום, אי אפשר לזוז, כאילו... איך הייתי עושה את זה אם הוא לא היה פשוט לוקח את ימי החופש שלו על זה, אני לא יודעת. אז זה המון המון דברים כאלה ש
לאף אחד לא באמת אכפת מהאישה אחרי שהיא יולדת בחוויה שלי. אפילו בזה שאת דיברת על זה גם בסטורי לפני כמה זמן, בזה שאת מגיעה לטיפת חלב ונותנים לך טופס למלא, לבדוק אם את בדיכאון אחרי לידה, כאילו. אין רגישות, אין אכפתיות אמיתית. יש את כל הדברים שכאילו צריך לסמן עליהם וי. הנה, קיבל טופס. כן. הנה, אנחנו בודקים אם את בדיכאון אחרי לידה. בדיוק, נכון. ומבחינת לחזור לעצמך. הרי כשמישהי ממש מוכרת יולדת, התמונה הראשונה שלה מחוץ לבית חולים זה איך היא נראית. נכון. נכון? זה כל ההתעסקות סביב זה. האם היא חזרה לסקיני שלה? האם היא בטייט? האם היא חושפת בטן חטובה ו... כן. אז האמת ש... אני לא חזרתי לעצמי, כאילו אני מרגישה שהגוף שלי לא נראה כמו שהוא נראה מלפני הזה. את חושבת שאפשר לחזור לעצמך? כי את בן אדם אחר. זאת שאלה טובה. את אף פעם לא הייתי אמא לשניים. נכון. לא, אני לא חושבת שאפשר לחזור, אני לא חושבת שאפשר לחזור לעצמי, לא. אני חושבת ש... כאילו אם את מסתכלת על זה בצורה קרה, שהגוף פשוט יראה כמו שהוא נראה לפני זה, אני לא יודעת. כאילו אני... אולי כן, אולי לא, כן, זה בגנים גם. בדיוק. אני יודעת שאחרי הריונים, אחרי הלידה עם ליאו, כן הצלחתי, הצלחתי לחזק את הגוף הרבה יותר, כאילו, והוא נראה הרבה יותר טוב ואסוף וחזק ממה שהוא היה לפני זה. אז אני מאמינה שאני אצליח להביא את עצמי בדיוק לאן שאני ארצה. האם זה יהיה כמו שהייתי לפני זה? אין לי מושג. כאילו, אני לא יודעת. חושבת שיושב לך בראש המרדף הזה או העניין הזה סביב אני רוצה לחזור לעצמי הן מבחינת כוח ומה הגוף שלי יכול לעשות וגם מבחינת איך שאני נראית ואיך שהגוף שלי אני חושבת שעצם זה שאני בדרך ובתהליך מבחינת אימונים אז זה, כאילו זה כבר נותן לי את השקט, זה כבר אומר לי, אוקיי, כאילו, את חזרת להתאמן, את אי, אני יודעת שאני אהיה. מבחינת משקל, מבחינת חיתוב, אני לא, כאילו, אני באמת בהכרה תודה על הגוף שלי ועל כל מה שהוא עבר, זה לא כל כך מעסיק אותי. זה לא... אני חושבת שיש לך הסתכלות מאוד... גם מאוד קרה, אבל בקטע טוב, וגם מאוד בוגרת על כל הדבר הזה. וזה משהו שאני לא שומעת הרבה, וגם השיח הוא כאילו נורא לא בוגר. נכון. כמעט בכל מקום. השיח הוא תמיד, אני רוצה לחזור לעצמי, וקרמים נגד סימני מתיחה, ואיך חזרת לעצמך, ואיך את מורידה את המשקל, וזה כל הזמן מרדף סביב איך אני חוזרת לעצמי, למרות שאת... את לא באמת אף פעם חוזרת לעצמה. נכון. וזה ממש כיף וממש מרגש אפילו לשמוע הסתכלות ונקודת מבט כל כך בוגרת וכל כך נכונה. זאת אומרת, את מתאמנת, את יכולה להתאמן, וזה... נכון. זה כל כך הרבה מעבר למה שאפשר לבקש. לגמרי, אני מסכימה. אני לא אוהבת את השיח שיש ברשתות על משקל, על דימוי גוף, זה לא משנה, הריון, לא הריון, אני לא אוהבת את כל ה... לא יודעת, יש שיח שהוא פשוט חולה, יש שיח שהוא פשוט מפריע לי, ואני לא רוצה להיות שם. אני... איך את מצליחה לא לקחת בו חלק? כי כשגדלנו כנערות, תמיד היה את השיח הזה. תמיד היה במגזינים ובטלוויזיה ובפרסומות, תמיד היה את הבנות הרזות, רזות, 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 רזות. והשיח הזה תמיד היה. אני ממש זוכרת את עצמי בגיל 14-15, מחפשת לרדת במשקל. אז האמת היא שאני כאילו מרגישה שקצת, אני לא יודעת, כאילו, קודם כל אף פעם לא הייתי רזונת. סבבה, כאילו, תמיד הייתי, לא יודעת אם הייתי אומרת על עצמי שהייתי שמנה, אבל בטח שלא הייתי רזונת. אני לא זוכרת שזה כזה העסיק אותי בתור נערה. אני חושבת שאולי כלל שגרתי במושב, אין לי מושג, אני חושבת שמשהו בי קצת היה מנותק. גם באמת לא היו את הרשתות החברתיות, כאילו לא היה את כל זה. את חושבת שזה מהבית? אני בטוחה שזה גם מהבית. גם אמא שלי מספרת שבעצם אחרי שאחותי נולדה, אני הבכורה ויש לי עוד אחות שקטנה ממני ב3.5 שנים, ואחרי שהיא נולדה והייתה בערך בת 3 או 4, אמא שלי הייתה מעשנת, לאחותי זה ממש ממש הפריע, וכל זמן הייתה אוכלת לה את הראש ותפסיק לעשן. מצוינת. כן. ובאיזשהו שלב אמא שלי באמת הפסיקה לעשן, ואחד הדברים שקורים כשמפסיקים לעשן זה שעולים במשקל. ואמא שלי מספרת היום ש...
היא פשוט אמרה לעצמה שהיא לא תתעסק במשקל שלה ובנראות שלה, כי עכשיו היא מגדלת שתי ילדות צעירות, והיא לא רוצה כאילו, כאילו להעביר להם את זה. ובאמת זה משהו שהיא אף פעם לא התעסקה בו, למרות שהיא עלתה במשקל. שזה מטורף, כי את אומרת, פעם עוד הייתה הרבה פחות מודעות. נכון. זאת אומרת, כולם עשו דיאטה, כולם נכון. אכלו פריחיות ו... נכון. יש לי בחילה מהמילה דיאטה. אני לא יכולה, כאילו זה מביא את הסייף, אני לא רוצה לחשוב על עצמי במקום הזה, ו... איך את מצליחה לא לקחת בזה חלק, במיוחד? עכשיו, את המדיה. את המדיה, את כל כך מוכרת ואת עובדת בזה, ואת גם בתעשייה שהיא מאוד, מאוד מתעסקת. נכון. בנראות ומשקל ודיאטות. נכון. קודם כל, אני מאוד אוהבת לאכול. אני כאילו תמיד אוהבת לטעום דברים. זה כאילו חלק ממי שאני ומה שאני, ואני פשוט לא, אני לא יודעת, אני פשוט לא לוקחת בזה חלק. זה פשוט לא, את לא תשמעי אותי מדברת על, לא יודעת, על דיאטות אצלי, ואת לא תשמעי אותי מדברת על, אוי, אני אכלתי ביס ממשהו שלא הייתי אמורה לאכול, אז עכשיו אני עצום שבוע, כאילו... זה לא השיח. את אומרת, זה פשוט לא נוגע בך. כן, כאילו, מה זאת אומרת לא נוגע בי? אני מאוד מאמינה שצריך להיות מודעים למה שאנחנו מכסים לפה, אבל ממקום אחר, ממקום של בריאות, ממקום של זה המקדש שלנו, יש מלא דברים שאני לא אוכלת, לא בקטע של תזונה, של דיאטה, של קלוריות, אלא ממקום של, זה כאילו 100% ג'אנק, אין סיכוי שאני אגע בזה, כאילו, אין סיכוי שאני מכסה את זה לגוף שלי. אבל אני... כאילו, את באמת מצליחה להסתכל על הגוף שלך כהבית הפיזי של הנפש שלך, כן. וככה את מתייחסת אליו. ממש. וזה לא אומר אבל שאני לא פתאום אתפוק איזה קרואסון, או אוכל את הרול הפס שכולם אכלו עליו את הראש, כי נהיה לי כבר פומו מזה. טעים? כן, חמוד כזה. לא התרגשת. לא התרגשתי. אבל אני גם מאוד מאמינה, אני חושבת שהם... כאילו, אין לי שום... לא למדתי בשום מקום, אבל אני... משהו בהיגיון שלי אומר שמעבר למה אנחנו אוכלים, יש גם את איך אנחנו מפרשים את מה שאנחנו אוכלים. זאת אומרת שגם אם אני עכשיו אוכל את הקרואסון, אני מאוד מאוד, אני לא אעשה לעצמי כאילו עכשיו סקנדל על זה שאכלת קרואסון, כאילו, אוקיי, זה מה שהגוף שהיה צריך, זה מה שהתחשק עכשיו, סבבה, הכל טוב, כאילו, כזה. זה גם משהו האמת שהיה לי בהיריון עם ליאום, פתאום משהו בי כזה נרגע, כי נכון, לפעמים מרוב שכזה כל הזמן מלמדים אותנו דיאטות, זה, כאילו, לשמור, לא לאכול, זה כזה נורא בשיח שלנו. השיח הזה גם תמיד, את תמיד מוקפת בו, את מוקפת בו בתיכון ובצבא נכון. ובעבודה. אז האמת שאני לא כל כך זוכרת אותו בתיכון, אבל אני כן זוכרת שנגיד בהיריון עם ליאו, אני ממש זכור לי שהסתכלתי על תמונה שלי מאיזה טיול שהייתי בו, בוא נגיד שנתיים או שלוש לפני זה, ואמרתי לעצמי, וואו, איזה רזה הייתי שם, ואני זוכרת את הרגע שהצטלמתי, ואני לא זוכרת שהרגשתי רזה בכלל. אני זוכרת שכאילו אפילו הרגשתי אפילו לא רזה, כאילו. כמו שאמרתי לך בהתחלה, אף פעם לא הייתי בחורה רזה. ואמרתי, יואו, זה כל כך דפוק. זה כאילו כל מה שלא בסדר בעולם. וממש הצלחת לתפוס את עצמך באותו רגע? וממש אמרתי לעצמי שאני לא רוצה יותר מהאנשים האלה. אני לא רוצה יותר מהאנשים האלה שמסתכלות על אז, אומרות, יואו, איזה רזות טעינו, אבל גם אז הם לא הרגישו. ובעצם את במין כזה, את אף פעם לא מרגישה טוב עם עצמך. כן, את תמיד או בעבר או בעתיד, ואת אף פעם לא בסדר עכשיו. נכון. ואת מרגישה שיש לך נפילות בזה, או שאת פשוט במקום לא. ממש שלם? לגמרי יכולות להיות לי נפילות בזה, אבל... אבל בגדול, כמו שאמרתי לך בהתחלה, אני החלטתי שאני בן אדם שאוהב את עצמו. אני החלטתי שאני בן אדם שאני אוהב את הגוף שלי. זה מטורף להחליט את זה. איך אפשר לחיות בלי לאהוב את עצמך? זאת שאלה מאוד הגיונית, אבל אנשים חיים שלמים, בתקווה שיהיה להם רגליים כאלה, ובטן כזאת, ושיער כזה, ועיניים אחרות. זה לא אומר שאני לא רוצה להשתפר ולשפר דברים בגוף שלי. זה לא אומר את זה. אבל כל מה שאני אעשה יהיה מתוך מקום של אהבה, מתוך מקום של קבלה, מתוך מקום של כבוד לגוף שלי. לא מתוך מקום של שנאה ולא, אני לא רוצה להיות שם. איך את חושבת שתתקשרי את זה בעתיד לילדים שלך? אני חושבת שזה משהו שעובר בהלך רוח, כאילו אם יש משהו ששמתי לב בגידול של ילדים, זה שלא יעזור אם אני אגיד לילדים שלי צריך לסדר אחרינו, או צריך לשתות מים, או צריך... לא, אם הם יראו אותי עושה את זה, הם יעשו, כאילו אני פשוט...
זה פשוט ככה. את לא יכולה לשקר לילד. לא, אני לא יכולה לשקר. נגיד לי הורה שאני כל יום קודם כל שותה מים בבוקר, אז הוא גם קודם כל שותה מים בבוקר, והוא בא להראות לי את הכוס מים שלו. הם מאוד מאוד, וזה לא משהו שאני אוכלת לו את הראש הזה. אני לא אומרת לו, תשתה קודם מים. לא, הוא רואה אותי. שתעושה מה שאת עושה. בדיוק. או נגיד גם על, נגיד, היה פתאום, ליאו היה ילד שהיה אוכל את הכל. ואז פתאום, לא יודעת, בערך נגיד בגיל 3 כזה, פתאום לא אוכל שום דבר. שניצל, צ'יפס, פסטה, פתיתים. ואורז. משבר כאילו, גיל 3, יש כזה? לא יודעת אם יש משבר כזה, אבל פתאום כאילו, כל המרקמים לא נראים לו, לא בא לו שום דבר, קצת מלפפון, אבל מעבר לזה כלום. ואני זוכרת שכאילו בהתחלה אמרתי, וואו, מה, אין מצב, הוא היה אוכל הכל, הוא פתאום לא רוצה לגעת בכלום, כאילו, איך הוא לא יוכל? אמרתי, טוב, פריט שחרי, כאילו, קראתי על זה קצת גם, הבנתי גם קצת מההיגיון שלי, מכל המעט ניסיון שצברתי, הבנתי שכשאני אוכלת לו על משהו את הראש, דווקא זה גורם לו להתנהג הפוך, ופשוט שחררתי, והיום, אמנם כן, עברו שנתיים, הוא בן 5, אבל אני רואה שפתאום הוא יותר פתוח לטעום דברים, הוא רואה אותי אוכלת כל מיני דברים, הוא גם, הוא פתאום אוכל סלט חסה. הוא לא היה מתקרב לזה בחיים, כאילו, פתאום בא לו, הוא רואה אותי אוכלת כל הזמן, הוא רוצה גם, הוא רואה אותי תמיד אוכלת עם ירקות, הוא רוצה גם. אז אני, כאילו, אני חושבת שמעל הכל זה דוגמה אישית, כאילו, אני חושבת ש... כן, זה זה. איך את חושבת שאפשר לתקשר את זה החוצה, נגיד ברשת, כשאת מדברת עם נערות ואפילו נשים בוגרות שגדלו בבתים של, בטיקטוק קוראים לזה אלמונד מאם, מכירה את זה? שזה סופרים לך את השקדים ואולי אל תאכלי את זה, תאכלי את זה. איך אפשר לתקשר את זה החוצה? כי את יושבת פה ואת אומרת לי, פשוט החלטתי לאהוב את עצמי, ופשוט החלטתי לא לכעוס על עצמי הדברים שאני... זה לא פשוט. לא פשוט. זה פשוט, זה החלטה. כן. איך את מתקשרת את זה החוצה? אני חושבת שזה נורא קשה לתקשר את זה החוצה, בצורה שהיא לא תצא כ... פשוט תעשי זה. פשוט אל תיב ניקאון. או זה, או כאילו, או שזה יצא כאילו... יש משהו בעצם השיח שהוא בעייתי. כאילו, לא משנה איך אומרים את זה, אני מרגישה שזה בעייתי. אני מרגישה שלא משנה איך ניגשים לזה, זה איזשהו טריגר. גם לכל אחד יש את הטריגר שלו, את יכולה לדבר עם מישהי שהיא מאוד מאוד רזה, או מישהי שהיא מאוד מאוד שמנה, והיא תגיד שלך אין זכות, והיא תגיד שלך אין זכות. נכון. אז איך בכל זאת? אז האמת שמה ש... אני פשוט לא מדברת על זה. אני פשוט מנס... כאילו... אני מראה מה אני אוכלת, אני יכולה להראות שאני אוכלת סלט, ואני יכולה להראות שאני אוכלת מאפים, ואני יכולה להראות שאני אוכלת קין. לא משנה מה אני, אבל אני לא, אין שיח על זה, כאילו, אני לא במקום ש... פשוט, it is what it is, זה מה שאכלתי, ואין... זה לא טוב ולא רע, זה פשוט מה שזה. בדיוק. אני לא יודעת אם זה הנכון, אבל אני פשוט מרגישה שאין, לא נתקלתי עדיין בשיח, על משקל ותזונה שלא עשה לי כזה... שלא הוביל לרגש כזה או אחר. כן. זה תמיד נורא נורא רגיש. ונראה לי שאולי אם יהיה ייצוג לנשים או ילדות, לא משנה, או נערות, שפשוט אוכלות, וכאילו, ואין את ה... וואי, אני עכשיו שבוע בצום, בגלל שלקחתי ביסמים, בגלל שנשמתי ליד פחממה, אז אולי גם זה יתחיל להבריא אחרות, שהם לא יצטרכו לחשוב את זה בכלל. אבל היום יש הרבה נשים שבאמת נותנות את הצד שלהם, נשים יותר מלאות וגם שמנות, שהן פשוט אוכלות ופשוט מעלות את עצמם, והן מקבלות המון המון הייט. נכון. והבנות האלה שרוצות להיות במקום השלם הזה של אני אוכל, וזה לא משנה אם עליתי קילו או 10, אם אני מספיק חזקה ובריאה ויכולה לתפקד, הן רוצות להיות במקום הזה, אבל הן רואות את כל ההייט שהן מקבלות. אנשים שמנים מקבלים הייט סתם. נכון. מעצם היותם שמנים. נכון. אבל אני אגיד לך את האמת שכולם מקבלים הייט. לא משנה מה, נכון. זה לא משנה כל כך מה הם עושים, ולא משנה איפה הם על הסקאלה. כולם מקבלים הייט. זה, נכון. זה פשוט ככה. גם נועה קירל עכשיו ירדה במשקל, והיא גם קיבלה הייט. נכון. אז אולי פשוט אפשר להניח שכולם מקבלים הייט תמיד. כן. וזה אני... בסדר. נכון. אני חושבת שכן. כאילו... פשוט צריך להבין שכל הפידבק שאנחנו מקבלים מהסביבה בסופו של דבר, זה שלהם, זה לא שלנו. הכל עובר דרך פילטרים של אותם אנשים שנותנים את הפידבק. הכל עובר דרך הכאבים שלהם, האכזבות שלהם, הרצונות שלהם. כשאת התחלת את הדרך שלך, את יודעת להגיד שהיית באותו מקום של הייט זה לא שלי,
ותגובות רעות זה לא שלי, זה שלהם. לא, ממש לא. ממש ממש לא. אני עשיתי דרך מאוד ארוכה בלהבין את זה, ובהתפתחות האישית שלי, ולא אגיד לך שאני לא לפעמים מקבלת תגובות שכאילו קצת כזה מעליבות אותי, כאילו, אני יכולה להגיד לך שאפילו לא מזמן, סביב זה שהעליתי תמונות שלי, אז כתבו לי, וואו, זה לא נראה שאלה לת בכלל, אולי בכלל השתמש בשירותי פונדקאות, וכאילו אמרתי, וואו, איזה כאילו להקטין את כל החוויה הזאת שעברתי בשנה האחרונה, וזה קצת קיבץ אותי ועשה לי לא נעים, ואמרתי, ונשמתי ואמרתי, אוקיי, כאילו, זה בסוף לא משנה מה עושים, הכל, בסוף תמיד לאנשים שמה להגיד, אתה צריך להיות שלם עם מה שאתה עושה. כאילו, אני צריכה להיות שלמה עם מה שאני עושה, ולדעת שאני עושה את הכי טוב שלי, ואת הכי כנה ואמיתי שלי, או הכי כנה ואמיתי שאני מסוגלת להיות, והשאר זה כבר מחוץ לשליטה שלי. וגם באיזשהו מקום להבין שזה תמיד יהיה תהליך. נכון. זה תמיד חלק תמיד חלק מהדרך, וגם כשאת במקום מאוד מאוד שלם, עדיין יש לפעמים ימים קצת פחות טובים. לגמרי. אני רוצה לשאול אותך, לסיכום, את חושבת שההריונות והלידות שיפרו את מערכת היחסים שלך עם הגוף שלך? או ההפך? כאילו היום את מסתכלת על הגוף שלך אחרת מאשר מלפני 7-8 שנים? חד משמעית כן. אני חושבת שזה הוכיח לי כמה הגוף שלי חזק וכמה... מה זה חזק? זה פאקינג פלא. זה, לא יודעת אם מותר להגיד פה פאקינג, אבל זה פלא. זה, כאילו, זה מטורף. זה מטורף שנוצר אצלי בתוך הבטן משהו שהוא יוצא והוא גדל להיות בן אדם בעולם. זה לא נתפס. וזה מטורף שלאיזה ממדים הבטן גודלת ואיך היא, איכשהו חוזרת אחר כך, פחות או יותר בחזרה. וזה מטורף להצליח להתחזק ולזוז אחרי דבר כזה ולהתאמן זה באמת פלא, זה נס. אני מרגישה שהגוף שלי הוא נס, והלוואי שכולנו נתייחס לגוף שלנו כאילו נכבד אותו ונכיל אותו ונאהב אותו ולא ניקח אותו כמובן מאליו. ונפסיק להסתכל עליו כהוא צריך להיות כאילו פחות ואז הוא יהיה בסדר, או כאילו יותר ואז הוא יהיה בסדר. נכון, כי אם לא בסדר עכשיו לא יהיה בסדר גם עוד 10 קילו. ופחות. פחות. כן. או, בטח שלא יותר, אבל כן, כאילו גם עוד 10 קילו פחות לא יהיה בסדר. כן. פשוט כאילו הייתי רוצה שכולנו נדבר לעצמנו כמו שהיינו מדברות לילד או לילדה שלנו. ואוהבות את הגוף שלנו כמו שאנחנו אוהבות את שלהם. אני רוצה להגיד לך באמת שהנקודת מבט שלך היא מטורפת. כאילו אני, את יודעת, כולנו במסע עם עצמנו וכולנו... יש לנו ימים טובים יותר וימים טובים פחות, והנקודת מבט הכל כך בוגרת שלך והכל כך נעימה, היא לקחתי אותה איתי. באמת, אני מרגישה שהיא ממש... היה לי ממש כיף לשמוע את זה, ואני בטוחה שזו שיחה שתשנה להרבה אנשים את החשיבה. ואני ממש מעריכה שישבת פה ושיתפת אותנו. תודה רבה, תודה שהזמנת אותי. ותודה שבאת.